שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם קבוצת המטריצות המיוחדות, והפעם משולשות עליונות ומשולשות תחתונות. בואו נתחיל. מטריצה מסדר n על n, שבה יש 0 במשולש התחתון, נקראת מטריצה משולשת עליונה. מוזר, לא? אפסים במשולש התחתון, והמטריצה נקראת משולשת עליונה. בואו נראה למה זה קורה. הנה צורה כללית של מטריצה כזו. במשולש התחתון יש לי אפס. אלכסון ומשולש עליון, מספרים כלשהם, לא מעניין אותנו מה יש שם. בגלל שכל ההתרחשות קורית במשולש העליון, אנחנו קוראים לה משולשת עליונה. למה התרחשות? כי במשולש התחתון מראש יהיה לנו אפסים. הנה כמה דוגמאות. משולש תחתון, אפס, אחד, שלוש, שתיים, אלה המספרים. הנה מטריצה שלוש על שלוש, משולשת עליונה. המשולש התחתון אפסים, כל ההתרחשות, המספרים, שהם לא בהכרח אפס, יכולים להימצא רק על האלכסון או במשולש העליון. בואו נראה תיאור מתמטי של מטריצה משולשת עליונה. a i j שווה אפס עבור i גדול מ-j. זוכרים? i גדול מ-j זה המשולש התחתון. למה? מספר השורה הוא יותר ממה שהלכנו הצידה על העמודה. ולכן אנחנו במשולש התחתון. באופן דומה, אנחנו מגדירים מטריצה משולשת תחתונה. מה זה אומר משולשת תחתונה? נכון, האפסים נמצאים במשולש העליון. ואיפה נמצאת ההתרחשות? במשולש התחתון. כל התכונות וכל הדברים שנכונים למשולשת עליונה, יהיו נכונים גם למשולשת תחתונה. אני אעבוד עם משולשת עליונה. נראה את התכונות ונוכיח אותן. אתם, הנה הכדור מזכיר לכם, תנסו להוכיח לבד עבור משולשות תחתונות. בכל מקום תצטרכו לעשות את השינוי הקל ממשולשת עליונה למשולשת תחתונה. זה יראה לכם אם אתם מצליחים לפתור או לא מצליחים. וזכרו את ההבדל. אצלי i גדול מ-j יש אפסים, במשולשת התחתונה i קטן מ-j יש אפסים. וזה ההבדל העקרוני בין השניים. טוב, אז בואו נתחיל. מה אנחנו רוצים לדעת? מהם מה התכונות של המטריצות המשולשות העליונות. אז הפעם S מסמן את המטריצות המשולשות העליונות. שוב, נראה מהם ששת התכונות שלנו. וכמובן, בלחיצת כפתור, נראה מה נשאר לנו. והנה זה מגיע. טוב, נשארנו עם התכונות 1 עד 4, שאותן אנחנו נצטרך להוכיח. כמובן, s אצלנו זה המטריצות המשולשות העליונות, אתם תסמנו ב-s את המשולשות התחתונות ותוכיחו את אותן ארבע התכונות. משולשת עליונה פירושו AIJ שווה 0, עבור i גדול מ-j. אין לנו ברירה, למשולשות עליונות צריך לקחת את האינדקסים המתאימים ולוודא שיש לנו 0 עבור i גדול מ-j. אז הנה התכונה הראשונה, s סגורה לכפל בסקלר. לוקחים מטריצה משולשת עליונה, כופלים בסקלר, מקבלים משולשת עליונה. אנחנו צריכים לקחת A ב-S, איזשהו סקלר אלפא בשדה, ו-I גדול מ-J. זה האינדקסים, אלה הם האינדקסים שאותנו מעניינים. אנחנו רוצים להראות ש-Alpha A, כפלנו את A בסקלר אלפא, לוקחים איבר במקום ה-IJ כאשר I גדול מ-J, ומה רוצים לקבל? 0. זה יגיד לנו שיש 0 במשולש התחתון, ואז היא משולשת עליונה. מה יקרה לאלכסון במשולש העליון? לא מעניין אותנו, אנחנו לא בודקים. Alpha A במקום ה-IJ שווה, לפי הגדרת כפל בסקלר, זה לכפול ב-Alpha את ה-AVAR במטריצה A במקום ה-IJ, אבל זכרו, I גדול מ-J ו-A משולשת עליונה, ולכן A IJ זה 0. אז מה קיבלנו? אלפא כפול אפס, שזה אפס, ולכן אלפא A משולשת עליונה. מתחת לאלכסון יש אפסים. סגירות לחיבור. מה אנחנו רוצים להראות? שאם אני אקח שתי מטריצות A ו-B ב-S, כלומר משולשות עליונות, ו-I גדול מ-J, אני רוצה להראות ש-A ועוד B במקום ה-IJ הוא אפס. וזה יגיד לי. ש-a ועוד b משולשת עליונה. במשולש התחתון יש לנו אפס. אוי, מה אתה אומר לנו? שהדוגמנית תוכיח בלי מילים? האם אתם יודעים מה זה הוכחה ללא מילים? הוכחה ללא מילים פירושו. יש לנו איזה ציור, איזשהו תרשים, איזשהו נוסחה, איזושהי נוסחה, ואנחנו ללא מילים צריכים להבין למה הטענה נכונה. בלי שום עזרה לפענח את התרשים, את הציור או מה שיהיה, ולהבין למה הטענה נכונה. בואו נראה מה תביא לנו הדוגמנית. שימו לב, משולשת עליונה פירושו אפס משולש התחתון. מחברים עוד אחת כזו. משולש תחתון ומשולש תחתון יש אפסים, אז מה מקבלים? אפס במשולש התחתון. לא צריך מילים בשביל להבין שזה מה שיוצא. תודה רבה. עכשיו, כמובן שזו לא באמת הוכחה. הנה ההוכחה המתמטית. A ועוד B במקום ה-IJ שווה לפי הגדרת חיבור מטריצות, זה A, IJ ועוד B, IJ. אבל זכרו, I גדול מ-J, A ו-B משולשות עליונות. אז מה יש לי ב-A, IJ וב-B, IJ כש-I גדול מ-J? נכון, 0 ועוד 0 ששווה ל-0. זהו, לכן המטריצה A ועוד B גם היא משולשת עליונה. זו הוכחה. עם מילים, וככה אנחנו מוכיחים. הלאה, תכונה מספר 3, S סגורה להעלאה בחזקה. אם ניקח משולשת עליונה ונכפול אותה בעצמה, נקבל משולשת עליונה. התכונה הזו בעצם נובעת דווקא מתכונה 4. תכונה 4 אומרת, בואו נזכיר, ש-S סגורה לכפל. אם אני כופלת משולשת עליונה במשולשת עליונה, באופן מפתיע, נקבל מטריצה משולשת עליונה. אז ברור שאם נכפול אותה בעצמה, נקבל משולשת עליונה. לכן, שלוש זו תוצאה מיידית של ארבע. אז הפעם נסתפק בלהוכיח את ארבע, ושלוש נובע ממנה. אז הנה ההוכחה. אני לוקחת A ו-B, שתי מטריצות משולשות עליונות. אני רוצה להראות ש-A כפול B ב-S, כלומר גם A כפול B משולשת עליונה. אז אני צריכה לקחת. i גדול מ-j, ולהראות שמה קורה כש-i גדול מ-j? נכון, ש-ab במקום ה-i,j זה 0. רק נזכור, מי יושב במטריצה a,b במקום ה-i,j? סיגמה a,i,k, b,k,j. k, -K רץ מאחד עד n, כי המטריצות ריבועיות. עכשיו אנחנו צריכים לקבוע שאכן כאן יוצא לנו בסוף 0. בואו נראה איך עושים את זה. אני מסתכלת על המטריצה A, ומה אני יודעת? כל עוד האיברים נמצאים מתחת לאלכסון, הם אפס. מה זה אומר להיות מתחת לאלכסון? זה אומר שבאיבר AIK שמגיע כאן מהמטריצה A, אני צריכה שאינדקס השורה I יהיה גדול מאינדקס העמודה K. וזכרו, K הוא אינדקס רץ. הוא מתקדם ומתקדם ומתקדם. אני צריכה לוודא שכל הזמן האינדקס של השורה יהיה יותר מהאינדקס של העמודה. למה? זה יבטיח לי שה-A תורם לי 0. אותו הדין עבור המטריצה B. במטריצה B אינדקס השורה הוא K, אינדקס העמודה הוא J. אני צריכה שאינדקס השורה יהיה גדול מאינדקס העמודה. אינדקס השורה גדול מאינדקס העמודה, זה יבטיח לי 0 בעבר B. ועכשיו, אם כך, בואו נפצל את הסכום בהתאם למה שאמרנו עכשיו. אני מסתכלת על A, B במקום ה-I, J, רושמת לעצמי את הסכום ומחלקת אותו לשני סכומים, הסכום הראשון ועוד השני. איך אנחנו נחלק את זה? כל עוד I גדול מ-K, כל עוד I גדול מ-K, אני סוכמת. עד הרגע האחרון שאני יכולה לסכום, אני סוכמת. מה זה אומר? k שווה 1, 2, 3, מתי אני אעצור? אה, אני אעצור כל עוד k קטן מ-i. לכן, מהו הצעד האחרון? נכון, i פחות 1. אם אני מריצה את k רק עד i מינוס 1, מובטח לי ש-i יותר גדול, כי k לא מגיע אליו. למה זה חשוב לי? כי בכל הסכום הזה, אין לי מושג מי זה b, אבל מובטח לי ש-a כל הזמן 0. אז 0 כפול ה-b, ו-0 כפול ה-b, ו-0 כפול ה-b, יתרום רק אפסים. רגע, אבל אי אפשר לעצור פה, אנחנו צריכים לסכום עד n, אז בואו נמשיך. עכשיו אנחנו מתחילים מ-i עד i-1, סגור. מתחילים מ-i, k שווה ל-i. מה קורה כש-k שווה ל-i, ה-a שלי הוא a-i-i. מה קורה שם? אנחנו על האלכסון של A, אנחנו לא יודעים מה קורה שם. בואו נעבור ל-B המתאים. מי הוא ה-B המתאים? שימו לב, K מתחיל ב-I, לכן יש לי IJ. מי יותר גדול? I או J? נכון, בחרנו ש-I גדול מ-J. לכן כבר האינדקס K הראשון שלי, שהוא I, כבר אינדקס השורה גדול מאינדקס העמודה. לא לשכוח ש-K הולך וגדל. k שווה ל-i, i פלוס 1, אבל כבר הראשון יותר גדול מ-j, ו-j נשאר קבוע. ולכן, כל הזמן, מי הראשון והלאה, כל הזמן k גדול מ-j. אינדקס השורה גדול מאינדקס העמודה. לכן, אני בהחלט יכולה לסכום עד הסוף. ומה יקרה במחובר, במחוברים שבאים מפה? אנחנו לא יודעים מי זה a, אבל כל הזמן ה-b יהיה 0. למה? כי בכולם. אינדקס השורה גדול מאינדקס העמודה. אז מה יש לנו פה בסך הכל? 0 ועוד 0 שווה ל-0. זהו, סיימנו להוכיח את כל התכונות שמתאימות למטריצות המשולשות עליונות. זהו להפעם. בשיעור הבא נכיר עוד קבוצה של מטריצות מיוחדות. תודה רבה לכם.